קרניבורים יקרים, עגלת הולשטיין, פרה מבקירה, מה זה בעצם? היום נלמד את הכל. רמי, תודה רבה שהבאת אותי למשק. תן לי קצת הסבר על המשק, מאיזה שנה הוא קם. המשק הזה הוא קם בשנות ה-70, על ידי חמי וחמתי קארול ותקווה ליבוביץ', שהם במושב בית אלעזרי ובארץ בכלל היו שם דבר. הם היו מהחלוצים שהקימו בעצם את הלפתות. קצת הסבר על פרת הולשטיין, לרוב הן הולכות לחלב. הפרות, העגלות הולשטיין, בעצם הייעוד שלהם זה לחלב ולא לבשר. אבל מה שהרבה לא יודעים, אנשים רגילים לאכול ושומעים כל הזמן אנגוס, אנגוס, וגיו וכל מיני שמות כאלה ואחרים. אבל הבשר של העגלת הולשטיין הכי טוב שיש היום בארץ. ככל שיותר בוגרת, ככה יותר טובה. כן, ככל שהעגלה מפותמת יותר ובוגרת בגיל, אז הטעמים שלה יותר עמוקים, יותר טובים. היום כל קצביה אומרת שיש לה מבקירות, ואנחנו יודעים שאין הרבה. מבקירה בעצם זה עגלה שמגדלים אותם במשקי החלב. הנתח של המבקירה, בטח ובטח שאם היא רק אחרי המלטה אחת, הוא מאוד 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 טעים, הבשר שלה מדהים, ואני ממליץ לכם לנסות. הרבה מקומות יודעים לצעוק מבקירה, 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 אבל תלכו ותקנו. אותו סגנון כמו הוואגיו. כמו הוואגיו, בדיוק. אפשר למצוא את זה בעצם רק אצל הקצב, שאתם באמת סומכים עליו, שאתם יודעים שהוא באמת ייתן לכם את אותו מוצר. פרה מבקירה שבעצם יביאה את הוולד הראשוני שלה. מה שקורה, ההורמונים שיוצאים לאחר ההמלטה הראשונית, שיוש מדהים, מטורף. שבעצם נותן לנו עוד טעמים או מאמים של בשר, מה שאנחנו אוהבים. תשמע, תפס אותי רעב. מה אתה אומר, מבקירה או עגלה? גם וגם, גם וגם. יאללה. הגענו לחנות. לקצביה. לקצביה שלנו. תודה רבה. טוב, דניאל, ברוכים הבאים לחנות שלנו. זאת הויטרינה המיוחדת של הנתחים שלנו. כל הנתחים אצלנו מיושנים. בדיוק כמו שהם צריכים להיות, המרקם, הטעמים, השיוש, הכל שיוש טבעי, איכותי. אני מעניין אותי שם, הויטרינה הזו. מקרר הזה, מקרר ראשון, מאוד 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 מיוחד. ויש פה נתחים שהם טריים יותר, שהם רק נכנסו למקרר. אנחנו יכולים לראות את זה לפי צבע הבשר. הוצאתי פה נתח של עגלה. עגלה הולשטיין, נתח טרי שנכנס. יש את השכבה החיצונית של הנתחים המיושנים. אפשר לראות את זה כאן. את זה לא אוכלים. בעצם את זה אנחנו מוציאים כדי שהבשר בפנים יהיה לנו הרבה יותר טעים, הרבה יותר נימוך, הרבה יותר עסיסי והרבה יותר בשר. טוב, הגיע הזמן לפרוס. קדימה. אז מה יש לנו כאן? יש לנו פה פילה בקר, מדהים. אחד הנתחים האהובים עליי. יש לנו פה עוד מוצר מנצח, חטיפי הסאדו. מה זה השיפודים האלו? זה שיפודים של נתח קצבים. פגז, הנתח קצבים זה הנתח שאני הכי אוהב. אני הבאתי כמה חברים שיהנו גם מהקהילה עצמה של הקרניבורים. בוא נדליק את הגריל. קדימה לגריל. תמורת הג'וסי? המון אורחים. איזה כיף. אין שמחה אלא בבשר ויין. יש לנו בשר, היין כבר על השולחן. בוא נאכל עם החבר'ה. אוהב לראות אנשים אוכלים את הסטייקים? מאוד. אני אוהב לראות אנשים נהנים. ג'וסי בטירוף. חברים, תודה רבה למשק שימוני. כיף גדול. תודה לכם. חג שמח, עצמאות, אביב, ל"ג בעומר, פסח, כל החגים. לחיים. זה סטייק אמיתי.